יש מצווה של שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. אנחנו בדרך כלל חושבים שופטים, הכוונה, שופט, יושב בבית משפט ושופט. אבל מי שמכיר את ספר שופטים, שם לב ששופטים הכוונה מנהיגים, כן? מנהיגים שהם שופטים את העם, כמו שמשון היה שופט את ישראל וכן על זה הדרך. הכוונה מנהיג את עם ישראל והוא שופט את ישראל, זה בדרך כלל ככה. והכוונה שצריך לשים מנהיגים בכל מקום ומקום ושפטו את העם משפט צדק. למה אני מזכיר את זה? כי יש בחירות. ואדם הולך לבחירות, חושב זה פוליטיקה. זה לא פוליטיקה, זה דברים שהם חשובים. בסופו של דבר, איך העיר תתנהל, אם יהיו אנשי צדק, אם יהיו אנשים שיקדמו את דבר השם, או שחלילה יפעלו נגד דבר השם. אז ככה זה נכון. בכל עיר ועיר, בכל עיר ועיר, חוץ ממה שאלה שמנהלים את המלחמה ואת הכנסת ואת הממשלה, יש בכל שעריך, בכל עיר ועיר חשיבות שיהיה אנשים שישפטו את העם, ינהיגו בדרך צדק, וכשאדם הולך לבחור ידע שבזה הוא משפיע על הרבה דברים שמשמעותיים בכל מקום שבו, בכל עיר שבו נמצא. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא ישים מנהיגים טובים לעם ישראל.